שלום לכולם, אני רובי נרקיה, יועץ ארגוני. בעולם העסקי המהיר של היום, היכולת לנהל את הזמן ביעילות היא קריטית להצלחה אישית וארגונית. בסרטון זה, נצלול לתוך טיפים פרקטיים וחשובים שיעזרו לכם, כמנהלים, למקסם את התפוקה שלכם, להפחית לחץ ולשפר את האיזון בין העבודה לחיים האישיים. הטיפ החשוב ביותר הוא תעדוף משימות. חיוני להבחין בין עיקר לטפל. נחלק את המשימות לארבע קטגוריות: דחוף וחשוב, חשוב אך לא דחוף, דחוף אך לא חשוב, ולא דחוף ולא חשוב. התמקדו במשימות החשובות, בין אם הן דחופות ובין אם לא, וימנעו מבזבוז זמן על משימות שאינן תורמות ליעדים האסטרטגיים שלכם. מנהל טוב יודע שלא חייבים לעשות הכל לבד. האצלת סמכויות היא מפתח לניהול זמן יעיל ולפיתוח הצוות שלכם. זהו את המשימות שניתן להציל, ואת האנשים המתאימים לבצע אותן. ההצלה נכונה מפנה לכם זמן למשימות אסטרטגיות יותר, ומעצימה את העובדים ומפתחת את יכולתם. ההצלה היא לא ויתור על אחריות, אלא חלוקתה. פגישות הן זוללות זמן ידועות לשמצה, אך הן גם הכרחיות. כדי לייעל אותן, הקפידו על סדר יום ברור, הגדירו מטרות לפגישה, והקצו זמן מוגדר לכל נושא. התחילו וסיימו בזמן, וימנעו מהסחות דעת. עודדו דיון ענייני וקבלת החלטות מהירה. זכרו, פגישה יעילה היא פגישה שמסתיימת עם תוצאות ברורות ופעולות מוגדרות. אחת השיטות היעילות ביותר לניהול זמן היא עבודה בבלוקים של זמן. הקצו פרקי זמן מוגדרים למשימות ספציפיות, ובמהלך בלוק הזמן הזה התרכזו אך ורק במשימה הנתונה. קבעו התראות, סגרו כרטיסיות מיותרות, והימנעו מהפרעות. עבודה ממוקדת בבלוקים קצרים אך אינטנסיביים תאפשר לכם להשלים יותר משימות בפחות זמן, ובאיכות גבוהה יותר. בעידן הדיגיטלי, ישנם אין ספור כלים ואפליקציות שיכולים לסייע לכם בניהול זמן. החל מיומנים דיגיטליים, דרך אפליקציות לניהול משימות ופרויקטים, ועד כלים לאוטומציה. בחרו את הכלים המתאימים ביותר לצרכים ולסגנון העבודה שלכם, ולמדו להשתמש בהם ביעילות. כלים אלו יכולים לחסוך לכם זמן רב, לשפר את הארגון ולעזור לכם לעקוב אחר התקדמותכם. אחד האתגרים הגדולים ביותר למנהלים הוא היכולת לומר בין אם מדובר בבקשות נוספות, פרויקטים חדשים או פגישות מיותרות, חשוב לדעת להציב גבולות. אמרו בנימוס ובאסרטיביות למשימות שאינן מתאימות ליעדים שלכם, או שאין לכם את הזמן והמשאבים לבצען. זכרו, כל כן למשהו אחד הוא לא למשהו אחר, וזמנכם יקר. אל תשכחו את עצמכם. ניהול זמן יעיל משמעו גם דאגה לבריאות שלכם הפיזית והנפשית. הקצו זמן למנוחה, לפעילות גופנית, לתחביבים ולבילוי עם משפחה וחברים. מנהל שחוק אינו יעיל. טעינת מצברים תאפשר חזרה לעבודה עם אנרגיה מחודשת, ריכוז טוב ויכולת קבלת החלטות משופרת.